כולם מתרגשים, ובצדק. תלמידים בבקשה לשבת ולהיות בשקט. נורית, זהו. ערב טוב, תלמידים מצטיינים, הורים ומורים יקרים, ברוכים הבאים לטקס ההצטיינות היתרה תשפ"ב. לפני שנתחיל בטקס, אנא ודאו שהטלפונים שלכם במצב שקט, ובנוסף, אנחנו מתברכים גם השנה בתלמידים מוכשרים מאוד, רבים מאוד, שהשקיעו והצליחו והגיעו למעמד החגיגי הערב. בואו נכבד את כל התלמידים המצטיינים מכל הכיתות והשכבות, ונקיים את הטקס בנוכחות מלאה, מתחילה ועד סוף. אני מזמינה את ניקול סוטמן, מכיתה י' א', שחזרה זה עתה מירושלים, מסמינר לקראת המסע לפולין. ניקול תנגן קטע מקונצ'רטו של מוצרט. ערב טוב
לכולם. שנת הלימודים תשפ"ב עומדת להסתיים. עבורנו? שכבת זין, צבר, אתה עובר להקראת השמות? סליחה. אתה מסתיר. ערב טוב. דניאל וילנר. ניר זיגלמן. לא שומעים למעלה. אילן לבנת. רוני מייקל. נעמה נאצ'ית. סבבה, תסתובב ככה. אווה פיודורוב. סופיה פילדמן. ואמילי ריצ'ין. כיתה זין שתיים. מיקה ערן. גילי חיימסון. ועדירו באשקין. כיתה זין שלוש. אלמוג אצנש. יאיר בחמן פלד. ירון גרינפלד. כיתה זין ארבע, רומי אברהמי. אלעד אלנקווה. יותם אריאלי. שומע? אופיר גילן. מתן זמנסקי. איתן יוגב. אלעד
מעיין קרמר. ליאת רושו. שים למעלה. איתי טולידאנו, זין חמש. יעל לובשבסקי. רון עצמון. ענבר פולינובסקי. פליף שונטונוב. דיאנה קריאקין. ניצן רוגל. אייל שורקי. כיתה זין שש. איתי וייס. אריאל טל. דניאלה טל. איתי קלנר. מעיין קציר. כיתה זין שבע. ארז ברק. תום בר-לב. אריאל פליקס. גיא קנטר. וכמובן דן שקולניצקי. וכמובן הצוות שלי, דינה פליישמן, כיתה זין שתיים, חווה אנטוניאר, כיתה זין שלוש, אלינור כהן, כיתה זין ארבע, עמרי חן, כיתה זין חמש, דנה אבוחדרה, כיתה זין שש, ספיר אביטל, כיתה זין שבע, ונעמי גולדברג, כיתה זין שמונה. כמובן יועצת שלנו סמדר שם טוב. ואני מבקשת להודות לאינה פישביין, רכזת השכבה, חנכת את החג, שמובילה, זה לא בגללי, זה לא בגללי. ממש חוששת לדבר. כמה כוח יש ברגע ברצח יוסי
זה רחוק, אבל תגיע קצת עייף, קצת צמא ואחת שמחכה לך, תקטוף אותה כפרי בשלב ואז תנוח, תרדל בדפים, לא מקריאה, ואני פשוט אדבר הכי מהבטן אחרי אירוע כזה מיוחד שאף אחד לא ישכח. ומה שאני רוצה לספר לכם סיפור, כשטיפסתי על אחד הערים בהימלאיה, אתם יודעים שאני חובבת טיולים, וחשבתי איך הסיפור הזה יכול להתחבר. ומי שמכיר את זן ואומנות האופנוע, יש שם קטע שאני רק אותו רגע אקרא שאני לא אפספס, הוא מדבר על אופן הטיפוס על ההר. אם אתה קצר רוח, הגבר את הקצב. אם אתה קצר נשימה, העת. יש להאפיל אל ההר מתוך איזון בין קוצר רוח לקוצר נשימה. ובתרגום חופשי, מחבר הספר פירסינג ממליץ לאדם השואף להצטיין, תהיה סקרן, תלמד, שאף גבוה, ובשעת קושי, אל תוותר. היה פה איזה קושי קודם. אך אל תוותר העת, אבל תמשיך לאט לאט, המשך להאפיל לפסגה. מה בעצם אומר המחבר? הדרך חשובה לא פחות מהפסגה, ואני מוסיפה, אל תשכחו לענות מהדרך וגם מאתגריה. אז הממציאים הגדולים, המנהיגים הדגולים, היוצרים הנפלאים שכולנו מעריכים כל כך, העפילו על איזשהו הר עם חזון וחלום ושאיפה, וגם כשהיו אתגרים ומאמורות בדרך. אבל הערב הזה למרות הכל הוא ערב של פסגה, הוא ערב של מצטיינים, ואתם ואנחנו חוגגים את ההישגים היפים שלכם, ועל כך נשאר הכוח. אני יודע שהקטע הזה מקבל משמעות מאוד מאוד חזקה בערב הזה. ואני רוצה להגיד לכם, ההורים, תודה. ברכות לכם. אנחנו רק חלק קטן מתוך המסע שהילדים שלכם עוברים. אמרתי את זה גם בטקס י"ב לא מזמן. אתם בבית, יש כוח מאוד מאוד גדול למה אתם מעניקים לילדים שלכם בבית, על הכישרונות שהם נולדו איתם, ובזכותכם בהחלט. ואנחנו רק משייפים את היעלומים האלה שאתם ייצרתם ומכוונים אותם להצליח ולעשות כל מה שהם ירצו לעשות גם בבית ספר וגם בעתיד. אז חג מצוינות שמח ותודה רבה. להקת הזמר.
נטע אמיר.
כיתה ח' 2, המחנכת נז'ואה. גל יטש, בואי. עמית בדה. שואם בירון. מעיין זינגר. אורי כהן. ונועה שוורצמן. כיתה ח' 3, המחנכת, אירנה גידלביץ'. אירנה, רשימה ארוכה. ארז בוינשטיין. מיתר ברית. אנסטסיה גורדיאנקו. יאלי ליטני מנור. עמית לנגמנץ. דליה פורטנוי. ביי, פאלה. יובל פליקס. וירום רותם גלעוז. כיתה ח' 4, עדן סולוביוב. כיתה ח' 5, המחנכת רותם, שכחתי את המחנך אלכס, אז הלילה. איתמר ושרנו. יובל בן נחום. רוני ברנר. מתי, סעיד. נופר כהנה. עידו לוי. רוני ליפשיץ. שי לפידות. אריאל מלאכי. תחת שש, המחנכת קריסטין. שירן אברהם. עידו בן נחום. דנה גינצבור. בכיתה ח'
בן שבע. המחנך, רוני שקד. ליאור, ליאור מורן, בוא אליי. מיקה פדרמן. את שמונה, המחנכת מיכל רוזן זקס. יאיר בירן, בוא אליי. ירון לויטן. גיא מנדל. אלעד צרפתי. בן שוחט. תודה גדולה לאתי, שמחנכת כיתת שילובים בשכבה. מורן היועצת, מורן מורזת שלנו. וכל צוות המחנכים שלי, אלופים אחד אחד, אני אוהב אתכם. תודה ענקית לצבר שמיר, רכז השכבה, תודה רבה. אתה זמר. מקום בלב.
מזמינה את לנה, רכזת שכבת זאת. טוב, תלמידים יקרים, אני מזמינה לכם להסתדר כאן, מחנכים יקרים שלי, אני מחכה לכם. הדר יובל, מכיתה תת אחת. אסף קוטי דקל, כיתה תת אחת. יוסיפוביץ' עדי, כיתה תת אחת. כהן יובל, תתעתת אחת, שהמנגינה תצא החוצה איסמן עמיד, שיטת את שתיים, מחנקת תגיד ואז תדע אני איתך אמנו נועה ילה, כיתת את שתיים אני איתך שר נבואי, כיתת את שתיים
והמורים שעושים כאן עבודת קודש, באמת, עם פעילויות רבות רבות בכל השבועות האחרונים במיוחד, ולסיים את השנה באופן מיטבי. טוב, ערב טוב לכולם. מנכ"לית בית ספר, הגברת חגית לוי, סגל ניהול בית הספר, רכזים, מורים, הורים ואחרונים חביבים, אתם מצטיינים ומצטיינות שנת הלימודים תשפ"ב. נרגשת אני לעמוד כאן היום ולהעניק תעודות הצטיינות לתלמידים ותלמידות אשר הוכיחו הצטיינותם בתחומים שונים במהלך שנת הלימודים הנוכחית. הבחירה לא הייתה קלה. במילון אבן שושן, המצוינות מוגדרת כפעולה יוצאת מן הכלל. אך עבורנו, בבית הספר היא גם הדרך, התעוזה, ההתמדה, האמונה, הכבוד ההדדי, החשיבה מחוץ לקופסה והשאיפה ליותר. פרופסור אסא כשר תיאר את ההצטיינות באומרו, ההצטיינות איננה זר של עלי דפנה המאתר אחת ולתמיד את ראשו של המצטיין. כדי שהתרת הזר תעמוד בעינה, כדי שהעלים יהיו תמיד רעננים,
ירוקים, שלמים. יש לזכות בזר כזה של לילי דפנה, שוב ושוב, כל פעם מחדש. כלומר, זר ההצטיינות אינו חד פעמי, אלא יש להתמיד בדרך ולדאוג שהזר המטאפורי יהיה רענן ובועק. והרי בכוחכם, מצטיינים ומצטיינות יקרים, לשמר את זר ההצטיינות ואף להוסיף לו עלים וברכים חדשים, המסמלים הצלחות חדשות והשגת יעדים. זכרו שלעיתים הדרך עלולה להיות קשה. עם זאת, אם תחליטו להפוך את ההצטיינות למסלול חיים ולהתמיד בבחירותיכם ובעשייתכם, בטוחה אני שתצליחו לכבוש כל יעד ומטרה שתרצו בו לעצמכם. הורים יקרים, שותפינו לדרך, אתם צריכים להיות גאים היום בילדיכם. אין לי ספק שהתמיכה והחיזוק מהבית תרמו רבות להישגיהם ולבחירתם בדרך של הצטיינות. כמורה לספרות, אני בוחרת להעניק לכם במתנה את מילותיו מעוררות ההשראה של שמואל יוסף עגנון, הלקוחות מתוך הנובלה והיה עקב למישור. דעו בניי שהמפתחות מסורים בידי אדם, ויש בזה סוד כמוס, כי ממש בידי האדם נתונים הם המפתחות החיצוניים והמפתחות הפנימיים. להצטיינות אין מפתח אחד, ובידינו נתונים מפתחות רבים, שונים זה מזה, בגודלם, בצבעם ובמטרתם. כל אחד משלל המפתחות הללו פותח דלת מסוימת. כל דלת מובילה אל מסלול חיים שונה בתכליתו. חישבו מחוץ לקופסה ומצאו דרכים ייחודיות להצטיין, שכאמור כל דרך שתבחרו בה יכולה להוביל להצלחה בזכות ההשקעה וההתמדה. חשוב יותר מכל, אל תשכחו ליהנות מהדרך, ללמוד מתוך חדווה אמיתית, לצבור חוויות ולצאת מאזור הנוחות שלכם. מאחלת לכם להיות מאושרים ולהפוך את חייכם למלאי אופטימיות ושמחה. אוהבת אתכם מאוד וגאה כל כך. אני מתכבדת להזמין את נציגי התלמידים המצטיינים בחטיבת הביניים, אופיר גלרט, מתי זעיל. דרך אגב, מתי נבחר ליו"ר הוועדה האתית-משפטית במועצה העירונית. ואת אלון ברקאי לברך. שכולנו מכירים. המשפט הזה מדבר עליי, מכיוון שהצטיינות והישגים גבוהים בכל תחום מתחילים מרצון, מוטיבציה, לשאיפה לדעת ולהצליח. ללא הרצון אז, וכוח הרצון, נשארת רק הכבדה. כששמעתי על הספר אלף נוילן, בו נכתב המשפט המפורסם, הופתעתי לגלות שגם העיר חיפה מופיע בו. הרצל תיאר בחזונו את העיר שלנו, חיפה, כמו שהוא ראה אותה. בזמנו של הרצל, חיפה הייתה כפר דייגים קטן ומוזנח, קצת דרום על יעקו. אך בספרו, הייתה זאת עיר מפותחת, חדשנית, בעלת נמל שעובנות בועניות גדולות מכל העולם. רכבל שיורד מפסגת הער לכיוון הנמל. עיר גנים פורחת עם מוסדות תרבות גבותים יפנים. עיר בה חיים יהודים וערבים, בשלום ובשיתוף פעולה. נראה שהחזון של הרצל התגשם בחלקו הגדול, ואפילו הרכבל החדש פועל כמעט לפי התוואי ששרטט הרצל בדמיינו. ערב טוב לכולם. אני אלון ברקאי,
תלמיד כיתה ת', שחיין תחרותי בנבחרת מכבי חיפה, תלמיד הכיתה הטכניוני, ולומד כימיה בטכניון בתוכנית ארכימדס. השנה, אנו מציינים 120 שנה לכתיבת ארט נוילנד שאופיר הזכירה קודם, שבו מתאר הרצל את החברה החדשה כמצטיינת במדע, טכנולוגיה, ספורט, ומעודדת את תלמידיה להצטיין בהם. לי אישית חשוב להצטיין במיוחד במדע ובספורט, גם אם המשמעות היא שעות רבות של לימודים כשחיין, כל יום, חורף וקיץ, וכמובן שעות רבות של למידה. אני מאמין שההתמדה תמיד משתלמת, ואני גאה בכך שתרמתי למכבי חיפה לנצח פעמיים ברציפות באליפות הארץ בשחייה. בתחומי המדע, אני מתלהב במיוחד מתחום הכימיה. לדעת לדוגמה איך נוצרים מתערובת של חומרים דווקא חומר אחד ולא אחר, ומדוע הוא בעיניי דבר מרתק, ואני נהנה ללמוד בצורה בלתי רגילה את הטריקים הקטנים והשימושיים במדע, ואני מאושר שאני לומד את זה. אז תלמידי החטיבה, אני אומר לכם, תהנו מכל רגע שאתם לומדים, עושים ספורט או כל דבר אחר, כי רק ככה אתם באמת תצליחו. לסיום, אני רוצה להודות בשמי תלמידי החטיבה המצטיינים למורים שלנו בבית הספר. מגיע לכם. תודה לכם על התוכניות הייחודיות, במיוחד במדעים וטכנולוגיה, ותודה על העידוד להשתלב גם בתוכניות מחוץ לבית הספר, כמו ארכימדס בטכניון. ערב טוב לכולם. ערב טוב לכולם. אני מתי זעיל, מסיימת כיתה ח' בכיתה הטכניונית. סגן יושבת הראש במועצת התלמידים של בית הספר ויו"ר הוועדה האתית משפטית במועצת הנוער העירונית. אני רוצה לברך אתכם, מצטייני החטיבה, על ההצטיינות היתרה לתשפ"ב, ולהודות להורים שלנו על האהבה, התמיכה והחינוך, על הכל. אני רוצה להודות לכל המורים והמחנכים שמעוררים בנו סקרנות ורצון לדעת, מעודדים ומחנכים אותנו להצטיינות ומנחים אותנו להסתכל קדימה ולראות לאן נרצה להגיע, מה נרצה להשיג ומה באמת חשוב לנו. בעצם, במינים גבוהות מעט, מהו החזון שלנו? אנחנו, תלמידי החטיבה, עדיין בתחילת הדרך. אבל בתוך כל אחד מאיתנו, הנמצאים כאן, מפעמת השאיפה להישגים, עצמה לידע. אבל, לדעתי, חשוב לא פחות לשלב בין שאיפה להישג האישי, לבין המעורבות וההתנדבות לאחרים. במועצת התלמידים, למשל, או בקבוצות מנהיגות אחרות בבית הספר, ובעיר שלנו, כי יש לנו מה לתרום. תודה רבה. אני מזמינה את רונית בלנק, הרכזת החברתית, לחלוקת תעודות הצטיינות חברתית. רונית. גילית וחגית, רוצות לבוא? בואו תצטרפו, תהנו. אז אני אזמין את תמר רבינוביץ' שחולכת את... בואו. תמרתי, תחזור אלינו, איפה רז? שלום. גידור. גילה. Thank you.
זכתה בפרס המנטורי, בתחרות ארצית, רז, ויגוצקי, מזכ"לית מועצת התלמידים ב-88, ונבחרה ליושב ראש נוער וקהילה במחוזי, השלב הבא זה ארצי, ואחר כך לכנסת. עוד ישמעו עליה. יובל בן-חום, שתרמה לבוא בבית הספר בתחרות מאוזני אנרגיה, ששנה הבאה אנחנו נכנסים לזה במלוא המרץ והאנרגיה, וגם פעילות של שחמט בבית ספר בן גוריון. עידו לוי, כל התלמידים קיבלו את תעודות ההצטיינות בלימודים החברתית, ואני מזמינה את להקת הזמר לשירת התקווה, ומזמינה את הקהל לעמוד לשירת התקווה. רונית, בבקשה. התרגשות, התרגשות, התרגשות. גיל מורי, מזמן, פעיל במועצת התלמידים, הכי הכי פעיל במועצת התלמידים, בא, איפה אתה? הנה.
תודה לכל המשתתפים בטקס, לכל התלמידים, ללהקת הזמר, לעידו הצלם, לשון משגב על כל הטכנולוגיה. תודה לכם, מורים ותלמידים. ותודה רבה לנורית אזולאי, מפיקת הטקסים שלנו. תודה לכם, לכולם. עברנו בהצלחה את הטקס הזה, המרגש והמיוחד.